שבסוף יהיה טוב ותיכנסי בדלת וברגע שתחזרי עד תחזירי את האור כולם ישירו את השירים שלך וכל החלומות עוד מחכים לך חברה שלי היום את בת 20 חברה שלי תחזיקי מעמד תודה לשחר, מזמינה את ילדי הקונסרבטוריון קהל נכבד, אנחנו עומדים להתחיל, אנחנו מזמינים את כולכם להגיע אל הבמה המרכזית, אנחנו נתחיל בקרוב.